פרשת תצווה, נאמר את הפסוק, ואחר כך בעזרת השם נסביר אותו. ואתה תצווה את בני ישראל ויקחו שמן זית זך כדית למאור להעלות נר תמיד באוהל מועד מחוץ לפרוכת אשר על העדות יערוך אותו ארון ובניו מערב עד בוקר לפני אדוני חוקת עולם לדורותם מאת בני ישראל. אחרי נסביר, ואתה אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, תצווה את בני ישראל. מה לצוות את בני ישראל? ויקחו אליך שמן זית זך לעלות נר תמיד כדי להדליק את המנורה בבית המקדש. כל זמן שהמנורה, אור המנורה, היה דולק בבית המקדש, עם ישראל היו בשלווה. למה? אור הנרות של קודש הקודשים היו דולקות והיו מגינות באור הזה, באור השמן הזה יצח כזה על כל עם ישראל. המעשה הזה של אהרון הכהן שהיה מדליק את המנורה היה מעלה את כל המצוות של עם ישראל באור הזה עד המקום של השכינה. כתוב שהמנורה שנמצאת כאן למעלה, למטה בבית המקדש, היה כנגדה מנורה למעלה בשמיים. יש גם כן בית המקדש, וגם שם היה מדליק את האור. על ידי שמדליק כאן את הנר, שם נדלה גם כן המנורה. והמנורה הזאת הייתה מהירה לכל עם ישראל. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה צריך לצוות את הארון, שאחרי שיקטטו את הזיתים, ויקטשו אותם, הטיפה הראשונה שיוצאת מכל זית וזית, מהטיפה הזאת הטהורה, ממנו תדליק. ושלא יהיה מעורב עם זה שמרים. זה לא לקטוש את זה ויהיה עם זה מלוכלך. אלא תהיה טהורה. כך אור המנורה צריך להיות. זך וטהור. זה מה שהוא מצווה אותו. שמן זית זך כתית למאור. למאור הכוונה לאור המנורה. מה זה כתית? אומר הרש"י, היו קודשים אותו במחדשת ולא טוחן בריחיים. רק אחרי שיוצא את הטיפה הראשונה, היה מכניס אותם עד לריחיים ועוזב את השמן למנחות. אבל רבותיי, לומדים מפה יסוד גדול. קטית למאור. מתי שזה קטית? מתי שעם ישראל אתה קוטש אותם? מתי שעם ישראל עוברים איסורים? עוברים קטית? עוברים צרות? אז יוצא למאור. יוצא מהם אור הנרות. אור השכינה יוצא מהיהודים. כשהיהודי דווקא מבין שהצרות הן לטובתו ולא חושב שחס ושלום הקדוש ברוך הוא שונא אותנו, הקדוש ברוך הוא עושה לי רע, הקדוש ברוך הוא מביא קורונה, מביא כל מיני מגפה לעולם, מוטציה, בשביל ששונא אותנו. לא! הפוך! אם אתה רואה צרות, תדע לך זה למאור. הקדוש ברוך הוא רוצה להוציא ממך את האור. האור האמיתי החבוי אצלך בתוך הלב. רק מכוסה בכל מיני קליפות, בכל מיני עבירות, על ידי שאדם נכתש באיסורים, אז הוא יוצא זך וטהור. אם הוא מבין שהאיסורים האלה הם לטובתו, כך כל יהודי ויהודי. נלמד מפה רבותיי מוסר השכל. כל יהודי, אין דבר כזה שאין לו צרות, אין דבר כזה שאין לו איסורים. שאלו את הסטייפלר, אמרו לו, כבוד הרב, יש לי ככה וצרות, זה בא מספר לו צרות כאלה, זה בא מספר לו צרות כאלה.
אמר רבותיי, תדעו לכם, כל אדם יש לו שקית של איסורים. אחת שקית קטנה ואחת שקית גדולה ואחת שק. הכל תלוי לפי האדם. אבל אף אחד לא יכול לברוח מהצרות. אם תגיד אני התחתן עם אישה אחרת, תהיה לי פחות צרות. לא. תדע לך שדווקא אולי שם אני לך יותר צרות. אולי זה הצרות שהשם נתן לך עכשיו עם האישה הזאת, או עם הילדים האלה דווקא. זה מה שתיקון שלך בעולם. אתה צריך לתקן את האישה. על ידי מידות טובות יהיה לך. תעבוד על המידות שלך. לא לכעוס עליה. לא לצעוק. לא לצעוק בבית כמו איזה גאוותן. לעבוד, לשבר את המידות. לכן יש לך אישה כזאת. לספור אותך. כדי לספור את המידות, לא חס ושלום אותך. אתה צריך להיות תמיד חזק. אם אתה עומד בניסיונות, אתה הולך ועולה ועולה. וחס ושלום, אם אתה נופל, ואתה לא עומד בניסיונות, אז אתה נפלת. אבל הניסיון זה בשביל להעלות את הבן אדם. אברהם אבינו התנסה בעשר ניסיונות. למה? הקדוש ברוך הוא שונא אותו? לא. הקדוש ברוך הוא אוהב אותו. אז למה הוא ניסה אותו? למה הוא נותן לו ניסיון כזה, ניסיון כזה? כדי. התשובה היא כדי להעלות אותו. מפה רבותיי שכל ניסיון הוא מעלה את האדם. מעלה אותו מעלה מעלה בדרגות יותר גבוהות. להגיע לפסגאות יותר גבוהות. ולא להתייאש. ולא להישבר משום ניסיון. בעלי עשה לי ככה. אשתי עשתה לי ככה. הילדים עשו לי ככה. איזה צרות קרה לה. איזה צרות קרה לי. פתאום פיתרו אותו. פתאום פיתרו אותה. פתאום. זה לא פתאום. זה הכל משמיים. הכל יד מכוונת מלמעלה. רק שאנחנו נקלוט שזה אלוקים. אצבע אלוקים היא. אפילו החרטומים במצרים, כשראו את המכות, מכת קינים שלא יכלו להוציא את הקינים, אז הם אמרו, אצבע אלוהים היא. הם הבינו שזה אצבע אלוקים, הם הבינו שזה רק הכל מהקדוש ברוך הוא. כמו שפרעה אמר, אני ועמי הרשעים, השם הצדיק, ואני ועמי הרשעים, הוא כבר הבין שהוא חטא. אבל אנחנו לפעמים לא מבינים. קורונה, נגיף, מוטציה, מתים, ילדים, נשים, מבוגרים, יאללה, נדבקים, מוטציה, משתוללת, לא יורד, כן יורד, חיסון, עוזר, לא עוזר. לא מבינים שאלוקים לא מחפש את החיסון. אלוקים מחפש אותנו. אלוקים מחפש אותך, שתראה אותו, שתצעק אליו, תקרא לו, תפתח את העיניים, תראה שכל מה שמסובב זה אלוקים מסובב את הכל. לטובתך, להעלות אותך, להעלות את עם ישראל למעלה. לא חס ושלום להוריד אותנו, או חס ושלום, שהקדוש ברוך הוא חס ושלום שונא אותנו. לכן רבותיי, מפה נלמד מוסר השכל. כמה אנחנו צריכים לשמוח. מגיע עכשיו פורים, לא לשבר, להיכנס לשמחת פורים, לשתות יין, לאכול בשר, לשמוח. כשאנחנו נשמח ונתגבר על כל העצבות, ועל כל הדיכאונות, ועל כל המקרונה, ואת כל מה שיש היום החיידקים, נתגבר על הכל, ונשמח עם השם משם יתברך שציווה אותנו לשמוח, אתם תראו שנראה רק ישועה. ואם אנחנו ניכנס לדיכאון חס וחלילה בפורים, אוי ואבוי, זה יום הכי גדול בשנה. אנחנו צריכים לשמוח עם הקדוש ברוך הוא, עם המצוות, קריאת המגילה, משלוח מנות, מתנות לאביונים. יש לנו יום גדול, רק לשמוח. רק לשמוח יש. אם יש לך בעלה, תשתה קצת יין, תשתקר, שויה רסק, שויה עג'לו. איך אומרים? תיישר את הראש שלך. על ידי קצת שקיעת יין. השם מזכה אותנו, שנזכה לשמוח כל השנה כולה, על ידי שמחה אמיתית. ולא להתייאש בשום דבר בעולם, להאמין רק בהשם יתברך, וכן יהי רצון, ונאמר אמן. אמן.